מנהל בית ספר מעלה שחרות, שם מעבר ההר, ואיתה את אני, לי סגל, בת 16 מקיבוץ יוטבתא. אני השתתפה בתחרות ובכנס הנוער הבינלאומי לאנרגיה מתחדשת, שהתקיים לראשונה כאן בערבה בפברואר השנה. אני פה כי ביקשו ממני לדבר בשם דור העתיד עקב השתתפותי בכנס בינלאומי לאנרגיה מתחדשת לנוער שהתקיים בחודש פברואר ובו השתתפו נערים ונערות מכל רחבי העולם. ברצוני לנצל את ההזדמנות לברך את מארגני הכנס על איכותו ועל הערך המוסף שתרם לכל מי שהשתתף בכנס. וכעת, ברצוני לברך את קיבוץ קטורה ואת חברת APC ביום החשוב הזה של חניכת השדה הסולארי הראשון בישראל. אני חושבת שפרויקטים כמו אלה שמתקיימים בערבה, בסמר, בעוטבתא, בלוטן ובקטורה חשובים מאוד לא רק למחקר של האנרגיה המתחדשת, אלא גם לקירוב של האזור כולו לתחום. בתור תושבת האזור, אני יודעת שלחבל אילות חשוב מאוד הנושא של אנרגיה מתחדשת, ובתור תלמידה בבית הספר מעלה שחרות, אני מכירה תלמידים ומורים רבים שעוסקים בנושא זה. מהם אני לומדת עוד ועוד על הנושא. אני מברכת שוב את APC על עצם היותם הראשונים באזור לפתח מתקן שכזה שעובד במלואו, שיהיה לכולנו בהצלחה בהמשך המחקר ושיהיה לנו ערב מעניין. כמה כבוד גדול לעמוד לימין תלמידינו ולהתגאות. ג' בסיוון, מ"ח לעומר. מכובדיי כולם, ערב טוב. העיסוק במקורות אנרגיה חלופיים לא פוסל את המאמץ לחסוך באנרגיה, ובניגוד לכל הציפיות, היה פעם חסכן. בתור מי שיש לו זכות גדולה להיות שליח ציבור בתחום חינוך ילדי חבל אילות, אין לי אלא להכיר תודה לכל מי שמעורב בפרויקט נפלא זה שפרוס לרגלינו. אתם מהווים דוגמת מופת למחויבות חברתית. אתם פתחתם אופקי חשיבה בתחומי חקר לתלמידים שלנו. אתם הפגנתם תעוזה בתחום היוזמה והכלכלה. בפן הערכי הוכחתם דאגה לדורות הבאים. לצד פרויקט ענק זה עומדת המנהלת לאנרגיה מתחדשת הרואה את החינוך כחלק טבעי של עשייה המדעית והכלכלית. אנו גאים שחבל ארץ מרוחק זה רואה אתגר וקושי כהזדמנות. בסביבה כזאת החינוך בהחלט צומח על קרקע פוריה. שמענו את אני לי וזוכרים שהיום אנו קובעים את הפרמטרים של הקיימות לדור הבא. אנו ברוכים להיות בידיים כה טובות. ביבשת ממנה עליתי ארצה, אי שם בניכר, לעמים הילידים פתגם חשוב. להם לא החזיקו בכיס טאבו חתום מידי הקדוש ברוך הוא. אז הם מלמדים אותנו שאת הארץ לא ירשנו מאבותינו, אלא שאלנו מבנינו. הארץ יקרה לנו מאוד מאוד, נכבד את משאביה ובניה, ונחקל בתבונה את ניצולה. מי ייתן במעשיכם כאן היום לא רק ייצור אנרגיה לממשק החשמל של המדינה, אלא יצית את הדמיון של הפרויקט הבא, ויבוא עבור בנינו ובנותינו נתיב של מודעות סביבתית ומחויבות חברתית. מי ייתן שלכל במדינת ישראל, ערבי כיהודי, התושב והגר והאזרח, יהיה לו מקום ראוי תחת השמש. היו ברוכים ותודה על האופק האופטימי שהצבתם לפני הדור הבא, שנברך שהחיינו.